שלום ובוקר טוב לכולם, רואים את המצגת? כן. זהו האתגר המרכזי של ערי ישראל במאה ה-21. עד שנת 2050 אוכלוסיית ישראל צפויה להכפיל את עצמה. במחצית השנייה של המאה ה-21 אוכלוסיית ישראל תהיה היחידה בעולם היחידה בעולם שתשלש את עצמה. היחידה בעולם. זאת ועוד, אנחנו גם יודעים שכ-90 אחוז, אם לא למעלה מזה, כ-90 אחוז מהאוכלוסייה החדשה הזאת, הנוספת הזאת, תתגורר בערים הקיימות היום בישראל. ולא רק זה, הערים הקיימות, הם יתגוררו, ה-90 אחוזים האלה, בערים הקיימות, בשטח, פחות או יותר בשטח העירוני הקיים היום. השטח העירוני הקיים היום לא יגדל פי שניים ולא פי שלושה. ועל זה, חברים, אני רוצה להוסיף את הרשימה הארוכה של האתגרים החברתיים והאתגרים הסביבתיים, עימם אנחנו מתמודדים היום ונתמודד ביתר שאת בעתיד. קחו למשל את אתגר הפערים החברתיים. בערים שלנו, כולנו מכירים את זה, חיים מצד אחד עשירי המדינה, ומצד שני גם האנשים העניים ביותר במדינה. אגב, לעיתים במרחק של מטרים ספורים מהם, אחד מהשני. או התופעה המדהימה הזאת של עלייה בתוחלת החיים. כולנו מכירים היום אנשים שמגיעים לגיל פרישה, יוצאים לפנסיה, עוד כוחם במותניהם, הם באמצע החיים. נכון? מכירים? מטיילים בעולם, חלק עושים קריירה ב', קריירה ג', חלק הולכים ללמוד באוניברסיטה, חלקם עושים אפילו את כל הדברים האלה גם יחד. לא ירחק היום, חברים, שאנחנו נראה הרבה יותר אנשים בני 90 ובני 100 מתהלכים ברחובותינו. ועל זה תוסיפו את אתגרי הסביבה האדירים. כמויות הפסולת האדירות שאנחנו מייצרים בגלל הצרכנות האקססיבית שלנו. אגב, אזרח ישראלי בממוצע נמצא במקום השני, המכובד, במרכאות בעולם בייצור פסולת. תוסיפו על זה פקקים, גודש, זיהום אוויר. התופעות האקלימיות הדרמטיות האלה שילכו ויעצימו, ראינו את זה בחורף האחרון. כן, התופעה הזאת של שבר הענן, תקופה ארוכה של יובש, ואז מגיע איזה שבר ענן מוריד עלינו בתוך יום, יומיים, כמויות מים שאנחנו לא יודעים להכיל. נראה את זה יותר ויותר בעתיד. איך מתמודדים עם כל הדברים האלה? ובנוסף לזה, עוד קולטים אצלנו פי שניים ופי שלושה יותר תושבים, פחות או יותר על השטח העירוני הקיים היום. ולא רק זה, גם נותנים לאנשים האלה, מעניקים להם איכות חיים עירונית טובה. זה חתיכת אתגר. חתיכת אתגר. מה שבטוח הוא, שאנחנו יודעים היום, שכל ארגז הכלים שלנו, לא רלוונטי כבר למשימה הזאת. ולכן אנחנו יודעים היום שאנחנו חייבים לייצר מחדש, לחשוב מחדש, ולבנות מחדש את כל ארגז הכלים שלנו. מדברים פה הרבה בכנס על המונח חדשנות, אבל לפני שמגיעים לחדשנות טכנולוגית, חדשנות זה קודם כל אצלנו בראש, אצלנו בחשיבה, במחשבה, אפילו בתפיסות היסוד שלנו של מה זו עיר, מה זו התנהלות עירונית ומה זה תכנון עירוני. ועל התכנון העירוני הזה אני רוצה לדבר היום. בואו נתחיל מתחום הדיור והמגורים. חברים, אם אנחנו רוצים להצליח להכיל בקרבנו פי שניים ופי שלושה יותר תושבים בעתיד, אנחנו חייבים להיפרד, להיפרד ממודל הדיור ושכונות השינה החביב עלינו בשישים השנים האחרונות. זה מודל שכונות השינה הרווח בישראל בשישים השנים האחרונות. המודל הזה עובר בשיטת ה-cut and paste, העתק הדבק, בכל הארץ ללא יוצא מן הכלל, והוא מבוסס על מספר עקרונות, על בניית מגדלים גנריים, על הפרדת שימושים כמעט מוחלטת, כי אין לנו חנויות ואין לנו שירותים לאורך הרחובות, הוא מתבסס על, לחלוטין, על הרכב הפרטי. ואת המרחב הציבורי שיש לנו בין הבניינים שלנו, אנחנו נותנים לטובת הכבישים ולטובת חניונים. ואנחנו גם לפעמים אוהבים לעשות, לא לפעמים, בדרך כלל אוהבים לעשות גם איזה גינה פרטית קטנה מסביב לכל בניין, למרות שאנחנו לא עושים שום שימוש בגינה הזאת, נכון? יש שם קצת דשא סינתטי, כמה חלוקי נחל, ויש איזה כד בסגנון עתיק כזה שעומד ככה על הצד. נכון? <laughs> יפה. חברים, עוד דבר שהמודל הזה עושה, הוא נותן לנו את האשליה כאילו עשינו ציפוף עירוני. למה? כי בנינו מגדלים, אז עשינו ציפוף עירוני, נכון? קשקוש מוחלט. אני אומר למה, מספרים. הצפיפות בשכונות השינה האלה שלנו נעה, שימו לב טוב. בין 1.7 יחידות דיור לדונם ברוטו, כולל השטחים, המרחב הציבורי, בין 1.7 יחידות לדונם ברוטו לבין 2.4-2.5 יחידות לדונם ברוטו. בשכונות מסוימות, בסדר, זה מגיע לשלוש יחידות לדונם ברוטו. חברים, לא להתבלבל בבקשה. 2 עד 3 יחידות לדונם ברוטו זה לא ציפוף של מגזר עירוני, זה ציפוף של מגזר כפרי. וכדי שאנחנו נוכל לעשות סיפוף אמיתי, איכותי, מעצים, שיוכל להכיל פי שניים ופי שלושה יותר תושבים, והפי שניים ושלושה האלה זה לא זה אנשים זרים, חבר'ה, זה הילדים, הנכדים והנינים שלכם. כדי שנצליח לעשות את זה, אנחנו חייבים לשנות. חייבים לחשוב מחדש על כל תפיסת מגורים. והשכונות השינה שלנו חייבים לאמץ מודלים אחרים, או לפחות לנסות לבחון אותם. ויש כאלה למכביר בעולם, לא צריך להמציא את הגלגל. בואו ניקח למשל, רחמנא ליצלן, את מודל הבלוקים העירוניים האירופאי, הקלאסי. בישראל ממאנים לגעת בו. לא יודע למה, פוביה מוחלטת, נכון? אתם לא רוצים את זה, אין בעיה. אז לכל הפחות בואו נבחן. את הפרשנויות המודרניות לשיטת הבלוקים האירופאית. ופרויקטים כאלה, ופרויקטים כאלה קיימים לאורכה ולרוחבה של אירופה. צריך לבחון את זה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם דוגמה נוספת, מעניינת ואולי מאתגרת יותר. זו שכונת הדפונן באמסטרדם. שכונה אגב, כמו שאתם רואים במשולש הזה, הצפיפות בה היא 14 יחידות לדונם ברוטו. זו צפיפות שאנחנו אפילו לא מדמיינים אותה פה בשכונות המגורים בישראל. אבל הדבר המעניין פה זה דווקא המרחב הציבורי שלה. הם החליטו שהם לא רוצים שמה מכוניות, הם לא רוצים שם כבישים, ולא רוצים חניונים, ואפילו, תתפלאו, גם לא רוצים גינה פרטית מסביב לכל בניין. ואז כשעושים את זה, מה שאנחנו מקבלים ברחוב בין הבניינים זה במקום כביש סואן ומעברי חצייה, אני מקבל שטח ציבורי, איכותי, נגיש, שהתנועה בו מתבססת על הליכה ברגל ורכיבה על אופניים, ואז יכול לקרות הקסם הזה והקסם הקהילתי הזה. וזה המקום אולי להזכיר את ההגדרה הנהדרת לדעתי של גיל פנלוסה, אחד האורבניסטים המובילים היום בעולם. וההגדרה שלו לשאלה מה זו עיר טובה. והוא אומר, עיר טובה זו עיר שבה אני רוצה לישון בבית, אבל לחיות בחוץ, לישון בבית, אבל לחיות בחוץ. מה יגרום לי לרצות לחיות בחוץ? המרחב הציבורי. אם יש לי מרחב ציבורי זמין, מעניין, צבעוני, נגיש, אני רוצה לחיות בחוץ. ותתפלאו, מה שאתם רואים פה, חברים, אפשר לעשות לא רק בשכונת שינה פרברית בעיר, אפשר לעשות גם במרכז העיר. וזה בדיוק מה שעשו בעיר ניו יורק בעשור האחרון. לקחו כביש ראשי ומרכזי, שמיועד ברובו, כמו רוב הכבישים שלנו, מיועד ברובו לרכב, לרכב לכלי רכב, והפכו את הפירמידה, מה שנקרא, הפכו אותו ל לרחוב שמיועד לבני אדם, להולכי רגל. ובאו לראש העיר והפחידו אותו, אמרו לו, אתה לא יודע מה בעלי הרכבים יעשו לך, יחסלו אותך פוליטית. ולא רק זה, אלוהי הרכב, שנמצא בשמיים באיזשהו מקום, ישליך על ראשך ברקים ורעמים וסלעים של ברד. אז הם חיכו רגע, המתינו, ולא קרה כלום. אז הם המשיכו. ואת זה, חברים, הם הפכו לזה. ועכשיו אני מבקש שתצללו איתי ביחד לתוך התמונה הזאת. תצללו פנימה לתוך התמונה, ותסתכלו על המפגש העירוני האקראי הזה. יש שם צעירים, ויש שם קשישים. יש שם נשים, ויש שם גברים. יש שם אנשים כנראה עשירים יותר ועשירים פחות. וחדי העין ביניכם יוכלו להבחין שיש שם גם אנשים ממוצאים אתניים שונים. חברים, מפגש כזה יכול לקרות אך ורק במרחב הציבורי העירוני. מפגש כזה לא יכול להתקיים אצלי בבית ולא אצלי בעבודה. למה? כי אצלי בבית ואצלי בעבודה אני נפגש עם אנשים כמוני. רק במרחב הציבורי אנחנו רוצים כזה דבר. ואולי התמונה הזאת היא על רגל אחת כל התורה כולה של המרחב הציבורי. כי הרי מה מטרותיו של המרחב הציבורי? 1. לייצר מפגשים, 2. לייצר הזדמנויות, 3. להפחית במשהו מהניכור האנושי. שלושת המטרות האלה נמצאות כאן, בתמונה הזאת. ואז גם ברצלונה רוצה, ועושה. ואז גם ברלין רוצה, ומה עושה? לוקחת רחוב בשכונת קרויצברג, סוגרת אותו לכלי רכב פרטיים, שמה כמה רהיטי רחוב, ותראו איזה יופי, תראו מה קורה שם, תראו את הקסם הזה. ועכשיו תראו את הקסם הזה! חברים, אנחנו רוצים את הקסם הזה אצלנו בעיר. רוצים? תראו איזה יופי! נכון? כולנו יודעים שאת המקום שבו התאהבנו נזכור תמיד, נכון? אנחנו רוצים את זה אצלנו בעיר. עכשיו, מי שנמצא בפוביה מוחלטת מעצם המחשבה שניקח רחוב בישראל, רחמנא ליצלן, ונסגור אותו למכוניות, אני רוצה להרגיע אותו. לא חייבים לסגור לצמיתות. אפשר לסגור באופן זמני. להגיד, הנה בסוף השבוע ניקח ציר מסוים, ובסוף השבוע לא ייכנסו אליו מכוניות, רק הולכי רגל ורוכבי אופניים. ותסתכלו על הפרצופים של האנשים האלה. תסתכלו ותראו את החיוך שמרוח להם על הפנים. ועכשיו בואו נראה מה אפשר לעשות עם קצת צבע. לא חייבים, כדי לעשות שינויים גדולים במרחב הציבורי, לא חייבים, חברים, תקציבי עתק של מיליונים לשינויים גיאומטריים ומעגלי תנועה ומשרד התחבורה וכל מיני דברים כאלה, לא חייבים. כמה פחי צבע. קצת צבע עושה הרבה הבדל. אני יודע שאני נשמע כמו איזה פרסומת לטמבור, אבל קצת צבע עושה הרבה הבדל. בוג אותה. תסתכלו על הכיכר המשמימה הזאת והמפחידה הזאת. תראו מה אפשר לעשות עם קצת צבע. ופתאום ילדים מרגישים נוח לבוא לשם ולקפוץ על חבל. אתם מאמינים? והולכי רגל מרגישים נוח להסתובב שם, ולא חוששים שעוד רגע איזה אוטובוס יבוא וידרוס אותם, בסך הכל כמה עציצים וקטמי צבע. ואנחנו יודעים גם שלא משנה מה נעשה, נכון? תמיד יהיה את התושב הממורמר והכועס. תמיד. אבל בתמונה הזאת ברגע הזה ממש, אני עומד לשתף אתכם בסוד כמוס, סוד טכנולוגי, אולי הגדול ביותר בתחום המדע, הטכנולוגיה והעיר החכמה בעולם. אני מבקש לסגור את הדלתות, כי רק החבורה שנמצאת פה תהיה חשופה לסוד הזה. והסוד הזה הוא עיגול של צבע על הרצפה, שלושה ארבעה כיסאות ים צבעוניים, שמשייה ועציץ. וכשאתם עושים את זה, לא משנה איפה תעשו את זה בעיר שלכם. לא משנה על איזה רחוב ועל איזה מדרכה אפורה תשימו את זה. לא משנה איפה. כשאתם תעשו את זה אצלכם בעיר, בתוך עשר עד חמש עשרה דקות לכל היותר, המקום הזה יהיה מלא באנשים שיושבים שם ומדברים אחד עם השני. תנסו את זה, תבדקו אותי באחריות, מה שנקרא. וגם זה לא מספיק, חברים. את מה שאנחנו צריכים לעשות עם המרחב הציבורי ועם הרחובות שלנו, אנחנו חייבים גם לעשות עם מבנה הציבור שלנו. מדוע? כי לא יהיה לנו בעתיד פי שניים ופי שלושה מבני ציבור. אנחנו לא נוכל להמשיך ולהתבכיין ולהתבכיין שאין לנו מספיק מבני ציבור. נצטרך לעשות יותר. ועכשיו אני מספר לכם על הסאוטבנק סנטר בלונדון. וכשאני מספר לכם על ההיכל תרבות הזה, תדמיינו בבקשה כל אחד במוחו את היכל התרבות שיש אצלו בעיר. כי אנחנו יודעים שיש לנו בכל הארץ, בכל הערים, יש לנו היכלי תרבות, נכון? ולפני איזה 12-13 שנים, הגיע איזה חבר מועצה די הזוי, מעיריית, בעיר לונדון, ואמר, תגידו רגע, הרי בהיכל תרבות הזה, במבנה הגדול הזה, יש לנו... פועייה גדול, נכון? ואכסדרות, ומדרגות רחבות, וחללים רחבים. אז למה המקום הזה עובד רק בשעות הערב, שיש שם איזה הופעה או קונצרט? למה שלא יעבוד כל הזמן? ואמרו לו, לא, אתה יודע מה? וואלה, מחשבה, למה שלא יעבוד כל הזמן? למה הוא צריך לעבוד רק בערב? מה אתה מציע לעשות? והוא אמר, הדבר הראשון שנעשה... זה נהפוך את כל החלל הזה במהלך שעות היום לחללי עבודה בחינם לתושבי העיר. ואז פתאום צץ בית קפה, וצץ המסעדה והתחילו אירועים קהילתיים. ואז פתאום עושים גם פארק על הגג, ובית קפה על הגג, וחווה חקלאית. ואז גם אפשר לעשות איזה שוק קחתן, ושוק כיכרים וכולי. ומי יודע איזה מועדון זה? לא יודעים. זה מועדון עיריית תל אביב. למה? כי מי אמר, בא, איפה כתוב בעשרת הדיברות שבניין העירייה חייב להיות אך ורק לטובת קבלת קהל ועבודה של הפקידות העירונית? למה שבניין עירייה לא יוכל מדי פעם לעשות משחקיה לילדים, לארח הופעות אנפלגד של אומנים צעירים? ואם יש לי גג אז גם לעשות איזה יוגה בשקיעה ויוגה בזריחה. למה לא? מדוע לא? אבל תתפלאו, גם זה לא מספיק. כדי שנצליח להתמודד עם אתגרי העתיד האלה, אנחנו חייבים להוסיף לתכנון העירוני גם לאמץ מחדש כמה ערכים חברתיים ואפילו מוסריים שקצת שכחנו מהם לאורך השנים. אני אתמקד בשניים בלבד ובזה אני מסיים. הראשון זה ערך השיתופיות. למה שיתופיות? לא תהיה ברירה. נהיה הרבה יותר אנשים על פחות משאבים. ולכן אנחנו נצטרך לעודד ולתמרץ מנגנוני שיתוף בכל דבר, מכלי עבודה, דרך ספרים, דרך גינות קהילתיות, דרך חללי עבודה, דרך תנועה ותחבורה בעיר וכלה בשיתופיות, גם בתוך בניין המגורים שלנו, בחללים ובמכשירים חשמליים. כן, גם את זה נצטרך לעשות, לא תהיה ברירה. הערך השני, חברים, אנושיות והכלה. יש בערים שלנו, כמו בכל עיר בעולם, ארבע אוכלוסיות עיקריות שטעונות הגנה. אוכלוסיית הילדים, אוכלוסיית הקשישים, אוכלוסיית האנשים בעלי המוגבלות ואוכלוסיית אה, אנשים מעוטי ההכנסה. כל המחקרים שאני מכיר בתחום הזה, של, שבוחן את האוכלוסיות האלה בהקשר התכנון העירוני, אומרים את הדבר הבא: ככל שאנחנו נתאמץ יותר לחבר את האוכלוסיות האלה לפעילות העירונית, לא רק להנגיש את העיר, אלא גם לחבר אותם, לחבק אותם, להכניס אותם לפעילות האנושית ולתת להם להרגיש שהם חלק מהעיר וחלק מהחיים בעיר, אנחנו בהכרח נעשה מהעיר שלנו מקום הרבה יותר טוב עבור כולם. וזו העיר שאנחנו רוצים. עיר שמאפשרת לכל אדם בה לצמוח, לגדול ולהעצים את עצמו מגיל, מיום לידתו עד שהוא הולך לעולמו. זו העיר האנושית וההוגנת שאנחנו רוצים, חברים. רוצים את זה באנגלית? Decent city, לא smart city, smart city יבוא אחר כך. Decent city, ואני מאמין שאם אנחנו נעשה את זה ונפעל ברוח הזאת, לא רק שנצליח לעמוד באתגר הדמוגרפי שצפוי לנו, הוא גם יהפוך להיות למנוע צמיחה בת קיימא עבור ישראל, ואולי קצת, קצת, גם נצליח להפחית את הפערים. החברתיים בה. תודה רבה.